תודה רבה ליעל שהזמנת אותנו לאקוספירה ליהנות ממגוון בעלי החיים והצמחים. מה זה אקוספירה? מה פירוש המילה? האקוספירה קודם כל הוא מבנה ייחודי בצורה של כיפה, כמו שאת רואה. הוא עשוי מזכוכית, מיחידות בסיס של משולשים שמרכיבים משושים. אבל אין לנו כאן רק משושים, כי אם יהיה רק משושים, תיווצר לנו כוורת. איך אנחנו בונים את הצורה העגולה הזאת? יש לנו גם כמה מחומשים שיוצרים את הצורה, ממש כמו בכדורגל. אם תסתכל על כדורגל, יש גם מחומשים וגם משושים. האקוספירה מורכבת משתי מילים, אקוס וספירה. אקוס זה סביבה או בית, וספירה זה מעטפת כדורית, כמו המבנה הזה שאנחנו נמצאים בו. האקוספירה היא חממה? האקוספירה היא לא חממה, אמנם נכנסת לפה כל הזמן שמש, אבל יש לנו כאן מערכת של מיזוג אוויר שממזגת את האוויר בעצם. התנאים פה באקוספירה הם תנאים קבועים ומבוקרים, 25 מעלות צלזיוס, והלחות פה היא 50% או 60% לחות. התנאים האלה הם תנאים שהם יחסית טובים לצמחים שאנחנו מגדלים פה, כי הם גם כן צריכים תנאים קבועים, כמו המקומות מהם מגיעים. זהו המקלון הוויטנמי. המקלון הזה לא נמצא פה בר בארץ, הוא מגיע אלינו מהמזרח. סדרת החרקים, משפחת המקלונים. כמו שאת רואה, למה הוא דומה? למקל. מאוד דומה למקל, ובשביל מה הוא עושה את זה? הוא עושה את זה בשביל הסוואה. בשביל הסוואה. מי יכול לטרוף אותו? חיות גדולות יותר. נכון, חיות גדולות יותר, כמו למשל ציפורים שטורפות אותו. אז בשביל להגן על עצמו מפני הטורפים, זה מסווה את עצמו. יכול לשנות את הצבע שלו לא? לא, החרק הזה לא משנה את הצבע שלו. הצבע שלו אמנם משתנה עם החיים שלו, אבל הוא לא משתנה כמו זיקית שאת מכירה שהיא משנה את הצבעים. זה הצבע שלו בשלב הבוגר. אבל כמו שאת רואה, הוא מאוד מאוד דומה לענפים האלה. הוא בצבע חום, הוא גם מרגיש, תרגישי אותו קצת. הוא מרגיש כמו, נכון, הוא מפוספס כמו מקל. לפעמים, כמו שאת רואה, הם לא עומדים, הם לא מתחילים ללכת, הם ממש עומדים על הענפים ולא זזים כדי שהטורפים שלהם לא יראו אותם. היי, יעל, גיליתי אחד שלא זז. יפה מאוד, יפה מאוד. את רואה איך הוא דומה למקל פה? ממש מסווה את עצמו, וציפור שאף פעם מלמעלה לא יכולה להבחין בו. אם הוא בורח מהאקוספירה, אז הוא יכול לחיות בחוץ? כנראה שהוא לא ישרוד בחוץ, יש לו פה הרבה אויבים. מי שכן חי פה בר בארץ זה מקלון הגינה, שאת בטח מכירה אותו, שהוא קטן וירוק. זה מין אחר של מקלון, שהוא כן חי פה בארץ, הוא לא יכול לחיות פה בטבע. מה הוא אוכל? המקלון הוויטנמי אוכל עלים של ורדים, הוא מאוד עלים טעם. עלים של ורדים, קצת אקליפטוס, אולי פטל, אבל הוא צמחוני, הוא לא טורף. כמו שאת רואה, גם אין לו כנפיים, אז הוא לא יכול לעוף. גם אין לו רגלי קפיצה, אז הוא לא קופץ, כמו חגבים למשל. כאן יש לנו צמחים טורפים מסוגים שונים. מאיפה באים הצמחים הטורפים? הצמחים הטורפים מגיעים בעיקר מאזורים טרופיים בעולם, הם נמצאים גם במזרח אירופה במקומות שונים. יש בארץ צמחים טורפים? גם בארץ יש צמחים טורפים, יש צמח אחד שנקרא נודיד עדין, שהוא צמח מים שהוא טורף. הצמחים האלה אבל לא נמצאים בארץ בטבע. האם תמיד כל כך קטנים או שיש להם גודל יותר גדול מאשר אלה? הצמחים האלה, כאן את רואה אותם קטנים, אבל הם יכולים לגדול לגודל יותר גדול. בני אדם הרבה יותר חזקים מהצמחים הטורפים, כך שגם אם את תכניסי אצבע, את בקלות תוכלי להוציא אותה, מה שהחרק העדין לא יכול לברוח. יש לכולם אותה שיטה? תטרוף? לא, כל אחד פה יש לו שיטה אחרת. בואו נסביר על זה. הצמח הזה נקרא דיוניה. והמלכודת שלו היא בעצם מלכודת סגירה. כמו שאת רואה, העלים שלו הם בצורה של פה, ויש לו שיניים. בתוך הפה הזה, בכל צד, יש שלוש שערות. השערות האלה הן שערות חישה, הן מרגישות תנועה, ואם חרק קטן, לדוגמה נמלה קטנה מגיעה, היא חושבת שיש לה סעודה טובה בתוכו,
היא נכנסת פנימה, השערות האלה מרגישות את התנועה שלה, ואז הצמח סוגר את העלים האלה, ואחרי כמה זמן הוא לא לועס אותם, אין לו שיניים, הוא בעצם מפריש חומרים, הוא מפריש חלבונים, אנזימים, חומצות, כמו החומצות שיש לנו ברוק או בקיבה שלנו שעוזרות לנו לעכל את המזון, אז הצמח הזה מפריש את החומרים האלה, והם מפרקים את החרק, והוא סופג לתוכו את החומרים שהוא צריך. אז זו מלכודת של סגירה. הצמח הזה הוא צמח שנקרא תללית, והוא נקרא ככה, אם תסתכלי טוב, תראי שיש עליו עגלי טל כאלה, טיפות טל. הטיפות האלה הם בעצם דבק מאוד מאוד חזק, וזו המלכודת שלו. החרקים שמגיעים אל הצמח נדבקים לדבק, ומרוב בעלי מתחילים להתנועע, ולאט לאט הם מסתבכים יותר ויותר, והצמח סוגר עליהם ככה, ואז טורף אותם, מפריש את אותם חומרים שמפרקים את החרק. הצמח הזה יש לו מלכודת נוספת, הצמח הזה נקרא שופרית, המלכודת פה היא מלכודת של נפילה. חרקים, בדרך כלל חרקים מעופפים, נכנסים פנימה, כי הוא מפיץ ריח מאוד מאוד טוב, הם חושבים שיש להם מזון בתוכו, הם נכנסים פנימה, ובתחתית השופר הזה יש בריכה קטנה, בתוך הבריכה הזאת החרקים נופלים ולא מצליחים לצאת החוצה, ואז שוב אותם חומרים פשוט מפרקים אותו. המכסה הזה הוא לא מכסה שנסגר, אלא הוא פשוט מונע את היציאה של החרק החוצה. איזה יופי. תודה רבה לך שיש לנו לבקר במקום. בשמחה רבה.